לרשעים. רבי נחמן אומר לא, למצוא נקודות טובות לרשעים, זה נגד ההלכה. אסור. השם שונא כת חנפנים, שמחניפים לרשעים. ביבי נתניהו. יש לו דברים טובים שהוא עושה, דברים טובים שהוא עושה, דברים טובים. אבל אני לא יכול להגיד עליו שהוא צדיק, שהוא על דברים לא טובים. אבל מה שהוא עושה לעם ישראל, עוזר לעם ישראל, אכפת לו מעם ישראל. אבל דברים לא טובים, לא יכול להגיד. זה נקרא חנפן. זה נקרא חנפן. אז מה רבי נחמן? רבי נחמן ברסלב אומר, לא, גם את הרשעים אפילו לא רשע. כן, איך? יש הבדל בין לדוף לקו זכות לבין למצוא נקודת זכות. למצוא נקודת זכות. זה הכוונה, הוא עושה מחלל שבת, הוא לא לומד, הוא עושה דברים רעים, אבל מצד שני, הוא מכבד את אמא שלו, מכבד את אבא שלו, הוא נותן צדקה, הוא עוזר לאנשים חולים. אי אפשר לקחת לו את זה. שכר מצווה, שכר עבירה, עבירה. אי אפשר לקחת לו את זה. אז מה זה, לדון לקו זכות, שהוא עושה דברים רעים, אני לא יכול לדון לקו זכות. לתת את הכף לזכות שהוא צדיק, הוא לא צדיק. אבל מה כן אני יכול? את הדברים הטובים שהוא עושה, את הדברים הטובים, להעיר אותם. את הנקודת זכות שלו להעיר אותה. כתוב, ברגע שאתה אומר, תראה, זה כל הכבוד, תראה, מוסר את נפשו בשביל עם ישראל. תראה מה הוא עושה, בן אדם עם קוצב לב, הולך ונלחם, ולוקחים אותו משפטים, הוא הולך, מה אתה צריך את כל זה? לך שם בבית. לא, הוא אוהב את עם ישראל, יש לו דבר טוב, אכפת לו מעם ישראל. בואו, לא ישן בלילות. צריך לראות את הנקודה. הנקודת זכות הזו של אהבת ישראל, שאוהב את עם ישראל, אכפת לו מעם ישראל מחייל, היא יכולה להאיר בו, הנקודת זכות הזאת, והאור שבתורה מחזירו למוטב. ואחר כך הוא יכול, על ידי שאני מאיר את הנקודה הזאת, זה מאיר את החושך. לדון לכך שהוא להגיד שהוא צדיק, הוא לא צדיק. איך אני יכול להגיד? אבל לקחת את מה שהוא כן צדיק ולהאיר, ולהגיד יהי רצון, שבעזרת השם, האור הזה שבמצווה של אהבת ישראל, במסירות נפש לעם ישראל, תאיר בו. זה יאיר בו. זה יאיר בו, זה מה ש... ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. הוא ידע, אומרים שציד בפיו היה...